בינתיים המצרים הגעתי לפרק של הסנדות רגילה. אני כבר מבטיח שאני אעשה פרקים, אני רק אומר לכם שאולי. מתחילים עם עץ. מאיפה זה? חלפה כאילו. אולי מישהו שיר. זה לא בא. אז טוב נוכל לבנות לעצמנו דברים די קטנים להתחלה. נוכל גם למצוא איזושהי מערה קטנה וללכת אליה. אבל בשביל זה חייב להיות מוכן כדי ללכת למערה. אני בינתיים לא כזה מוכן, אבל מה שאני הכי אוהב במיינקראפט זה ללכת למערות, למצוא דיימונד ואשכרה כל מיני דברים טובים. פה נראה פחות כדי להשיג הרבה אוכל. אני אנסה להשיג סוס או משהו. אני אנסה עוד משהו מפה. דלת. לא צריך דלת. איפה בינתיים הכל יש? רגע לתוך אם הכל יש. לא, אין את הכל. זהו. עכשיו בואו ניקח ועכשיו הכל מוכן. זה מוריד 4 דמג', זה הרבה מאוד. לא הרבה מאוד, אבל הרבה. התחלה. וואו, תראו איזה בית. איזה מכוער. נלך עליו בסוף הפרק, ובסוף הפרק נבדוק מה יש בתוך התיבה. נגלות מה נעשה בפרק הבא. טוב, בינתיים נשיג הרבה אוכל. רגע, כמה חרב נותנת? סבבה, 5. הורגת ב4 מכות שזה מצוין.
אני שוב פעם אומר, זה לא הכי טוב, אבל זה די טוב. בואו נלך להשיג אוכל. גם נכין עצמנו כבר מיטה, זה טוב. אחר כך נלך ליער קצת. ואני אבנה בית. עכשיו. ועכשיו אני מתכוון מה עוד? תראו מה מצאתי. יופי. מצוין. יופי, פה נשיג הרבה אוכל, פה נשיג את... מה, יש פה רק 2 בתים? אני יודע שאני במקום הזה שאתם לאגים קטנים. טוב, אני חייב להסתדר, אין לי ברירה. בשבילכם. בוא נראה מה אתה מוכר על מה. אוקיי. עוד מעט יחשיך. אז בואו נעלה למקום הזה. נשים פה ככה כדי שאף מוב לא צריך להתקרב. בואו ניכנס. ואני גם אעשה ככה. כדי שבכלל אף מוב לא צריך להיכנס. מה הוא מוכר? סבבה, אני יכול לקנות אצלו. עוד מעט. טוב, אני חוזר אליכם מתי שיהיה בוקר. אנחנו ישנים. ופח. קמנו בוקר. יפה, הכל בסדר. לוקחים את המיטה. אני עוד מעט חוזר. אני עצמי עוד מעט חוזר אליו. זה טוב שמצאתי את המקום הזה. פה הלבש שאני צדורים טובים. 3, 2, 1. אומייגאד. וואו, אסכרה מצאתי דיימונד. טוב, אז גם אתה רוצה להצטרף, תגיד שלום. אני לא הולך לזכות את המקום של הספאון. וואו. יש פה סקלטון עם משהו. טוב, 3, 2, 1. הוא לא פגע בי, יופי, תמות. זה סקלטון. יופי, הרגנו את הסקלטון, בוא נראה מה נקבל. כלום. לא משהו. וואי, אני לא זוכר את המקום של הספאון. טוב, ננסה. תביאי מתי שאתם רוצים להצטרף, אז אני מחפש את המקום של הספאון כדי להיות איתו. הנה, מצאתי. טוב, אז הנה גם אותנו. הוא איתי עושה. טוב, אז תגיד שלום לכולם. אם אתה אומר, מה, למה אתה בגיל מוד... איך אתה בגיל מוד 1? עוד אז אני אעזור לך. אוקיי. איך? את רק של להביא אותי למערה? אני צריך מערה. איפה אתה? אני מאחוריך. אפשר רגע אוכל? לא. לא כך. אפשר אוכל.
אתה מוצא לי אוכל? אמרתי אוכל. זה לא אוכל. הנה. אוקיי. מה, לא. די. בא לי מערה בשטח. אל תשבור פה בלוקים, די. מה זה? מה זה? אני לבד לא יודע. מה יש שם? אתה מה יש שם? איפה אתה? אוי. אז תנתן לי בבקשה מערה אמיתית עם זומבים וכל זה. איפה נמצא? לא יודע, נחפש. זה הבית שלך. לא, זה לא הבית שלי. זה לא. לא. אנשים יחזרו בתגובות שזה לא הבית שלי. מי הנוב שיבנה את הבית המכוער הזה? לא. התכוננתי לבנות בית יותר יפה, וזה לא זה. טוב, בוא נלך לחפש מערה. איי! חכה רגע. וואי, אתה חוגל. טוב, אז אנטון, אתה יכול כשאתה... אתה יכול? אתה יכול לתת לי? מה אתה עושה שם? טוב, קיצר, אני אכין לבד. בבקשה, תן לי כבר קראפטינג טייבל. אני מבקש. טוב, יאללה, ביי, אני הולך להכין לבד. היי, אל תיגע בית שלי. תזוז מפה. תן לי קראפטינג טייבל, עכשיו. אם אתה רוצה שאני אתן לך קראפטינג טייבל? לא. אוקיי. אז תקבל קראפטינג טייבל. לא צריך. בבקשה, לא צריך. אתה בטוח? לא צריך, אני... תמיד יבוא. למה אתה עושה לי את זה? למה אתה עושה לי את זה? רגע, לא. עושה לי את זה. אמר שאתה תעזור לי. איי, יש רק 4 לבבות, די. די, למה אתה עושה לי את זה? נובי כועס. לא, נובי. טוב. יש רק לב אחד, בבקשה, די, יש רק לב אחד. די, לא צריך. מה עשיתי לך? נו, אתה הרגת את החברים שלי. איזה חברים? איזה חברים? בוא תרביץ לי. אני לא יכולה לדבר עם עוד אחד, בבקשה, די. אופסיק. להתראות כל היום איתכם היה אלכס. לא.